אני אספר לכם סיפור. למה אני אספר סיפור? שם. יש, התורה גם כן מתחילה בסיפורים. אז גם אנחנו נתחיל בסיפורים. זה פשוט, קראתי את זה שבוע שעבר, הסיפור הזה. זה קשור להספדים ופטירות. סיפור קצת ארוך. תספר אותו? כן. מה יכול להיות? אני עוד כל הלילה. סתם שמעתי סיפור חמוד על הרבי לוי יצחק מברדיצ'ב. זה סיפור ש... בברדיצ'ב בעיירה היה פעם איזה גביר אחד שבאו לקבור אותו, והגביר הזה היה ככה ידוע בקמצנותו. זמן כבר בטלפון גם באמת. היה ידוע בקמצנותו. לא אהבו אותו כל כך בעיירה. וכשהוא נפטר, אז החבר'ה קדיש החליטו ככה לעשות לו... הקיצה. כן, לעקוץ את המשפחה, לנקום קצת את ה... את הקמצנות שלו, אז אמרו, אין בעיה, אנחנו נקבור אותו, נטפל בתערה, וכל מה שצריך רק בתנאי אחד, שהם דרשו על חלקה סכום כסף כאילו אסטרונומי. בקיצור, המשפחה אמרה, התמרמרה, אמרה, מה זה הדבר הזה, ככה אנחנו צריכים לשלם כזה סכומים, אף אחד לא משלם כזה סכומים, מה אתם רוצים, אז קשור עכשיו לאיך הוא התנהג, כן התנהג. התחיל ויכוח, הלכו לרב מברדיצ'ב, אמרו לו, תשמע, פלוני נפטר, ויש ויכוח על איך ולמה קוברים אותו. קיצור, אמר להם, הוא נפטר, מתי הלוויה, ביום ככה וככה, הוא אמר, תקשיבו, אל תדרשו, אמר להם, חבר'ה קדיש, אל תדרשו מהמשפחה, אפילו אגורה, ותגידו לי מתי הלוויה, אני רוצה להצטרף ללוויה, אני גם בא. התפלו, כאילו, אבל מה, אם הרב הולך, אז כל העיר הולך אחריו. אתם עושים כבוד, אז מבינים שיש פה איזשהו נקודה, כולם הולכים אחריו גם כן, הקיצור, היהודי הזה זכה לכבוד מלכים בלוויה, כל העיירה יוצאת ללוות אותו, אבל בסוף צריכים גם כן להסבר. כאילו, מה זה, הבן אדם שהיה סנו על כולם ומתנהג בצורה כל כך גסה, למה הוא זכה לכזה כבוד? אז רבי לוי יצחק אמר להם, בואו אני אספר לכם, שעם היהודי הזה היו לי שלוש פעמים הגיע אליי לדין תורה. ושלוש פעמים האלה הוא זכה בדין תורה. אני אספר לכם את הסיפור, תגידו אחר כך אתם מה אתם חושבים. אז הוא מספר להם פעם אחת על איזה, שהיה פעם אחת יהודי שהגיע, נסע, הוא היה סוחר של יין, משהו כזה, היה מתווך, הוא לוקח כספים מסוחרים, נוסע לירידים או למה שצריך וקונה בסכומים גדולים, לוקח את התיווך שלו וחוזר. וכשהוא היה עם איזה סק של 400-500 רובל, כאיזה סכום כזה רציני, הוא הגיע, הוא עצר בברדיצ'ב בעיירה, והלך לו לאיבוד הפקלה עם הכסף. בקיצור, הבן אדם, העוצמה של האובדן, פשוט התעלף. וכל פעם שניסו להעיר אותו, אז הוא אמר כאילו, הוא אמר איפה הכסף, אמרו לו, אין כסף, שימשיך להתעלף. כל פעם זה היה ככה, לא הצליח להתעורר מההתרגשות של האובדן הזה. אין אדם יכול לעמוד כאילו זה זה? מה? אני רוצה לראות את ניסיון לאדם שלא יכול לעמוד בו. בסדר, זה עוד עניין. בכל אופן, אז יכול להיות שפה באמת אתה אומר, אתה חרג ממנהגו. בכל אופן, אז הוא מספר שאותו יהודי שאנחנו מספרים עליו עכשיו, קלט את הסיטואציה, לקח כסף לקח את כל הסכום של הכסף שהיה חסר, שם ככה בסק, אמר מצאתי. אז כשהוא פתח את העיניים, אמרו לו מצאו את הכסף, הוא התעורר. החזיר את נשמתו ככה לחיים, והוא נתן לו את כל הכסף, נתן לו, והוא שמח בעניינים, המשיך בדרכו. בתוך הקהל היה יהודי אחר, שמצא את הכסף האמיתי. והוא ידע שזה לא הכסף. בן אדם הזה, זה שאנחנו מדברים עליו, שנפטר עכשיו, הוא נתן את הכסף ככה מהכיס שלו. והוא בהתחלה הוא מצא את הכסף, ושם בכיס, חשב מה אני אעשה עם זה, הוא התחיל להתלבט, היצר התחיל לאכול אותו מפה משם. באיזשהו שלב הוא אמר, התלבט, בקיצור עד שהוא התלבט, בינתיים בא החבר שלנו, נתן את כל הכסף, החייה את הבן אדם, ככה שהיה באילפון, ואותו בן אדם שמצא את הכסף האמיתי, ככה זה מתחיל לאכול אותו, אוכל אותו שבוע, יומיים, זה באיזשהו שלב הוא לא יאכל יותר, ניגש לאותו גביר שאנחנו מספרים עליו, אמר לו, תשמע, אני יודע שזה לא הכסף שאתה נתת את הכסף, אני רוצה להחזיר לך את כל הכסף שאתה נתת לו. הנה הכסף, ואני סיפר לו את כל הסיפור. אז הגביר אמר לו, תשמע, מה אתה רוצה ממני? אני לא מכיר אותך, אני לא יודע מי אתה. אני ראיתי יהודי.
אני הצלתי את החיים שלו, עלה לי 400 רובל, זכיתי במצווה דיר. אתה עכשיו רוצה לקחת ממני את המצווה הזאת? אני לא מוכן לדבר הזה. וככה הם הגיעו, התחילו להתווכח על ה... כן, על ה... זה, הלכו לדין תורה. הלכו לדין תורה, הגיעו לרבי לוי יצחק. הוא פסק, רבי לוי יצחק פסק שבאמת אותו גביר צדק. הוא לא חייב. הוא לא אמר שהוא לא... הוא אמר, הוא לא חייב לקחת ממך את הכסף, וככה נגמר הסיפור הזה. הוא אומר, זה דין תורה אחד שהיה לי איתו. דין תורה שני, הוא מספר על יהודי ש... עשה, הוא היה אני, אני בעיירה, בברדיצ'ב היה עשה, אני אחת ככה לא הצליח להתפתח, והראש שלו היה ראש של ביזנס, אבל לא היה לו פה מספיק, זה אמר לי, שתוכל נתתי לי לצאת, ניסע לאיזה חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שנה, שנתיים, אני אעשה קצת עסקים בחוץ, אני אחזור עם כסף, ממה נאכל, ממה נחיה, הילדים, אני, לא הסכימה, לא הסכימה, לא הסכימה, בסוף אמר, אני אעשה טריק, אעשה לה טריק. אמרת שמי, יש פה גביר אחד בעיירה, אנחנו מדברים על אותו אחד שלנו. סגרתי איתו עסקה, הוא שולח אותי לעסקים שלו ככה, לשנה שלמה להסתובב, והוא הבטיח לי שכל יום חמישי את תבוא אליו, על חשבון המשכורת שמגיע לי, את תבוא אליו כל יום חמישי, ותלכי למנהל החשבונות, והוא ייתן לך שם את מה שצריך בשביל השבוע הקרוב, שבת וזה. היא אמרה לו, לא, אם ככה המצב, אני מסכימה. טוב, שחררה אותה, הוא נסע, היא מגיעה יום חמישי לבית מלך, לבית למפעל, לא יודע מה שמה של אותו גביר, מגיעים למנהל החשבונות, דופק בדלת, ואומרת לו, אני אשתו של כך וכך, באתי לקחת מה שמגיע לי. אומר לה, גברת, אני לא יודע מי את, לא יודע מה מדברת, מתחילים צעקות, מתחילים עניינים, מתחילים להגיד, הוא מבטיח לי, הוא אמר לי, אני לא יודע מי את, תתתתתם, אותו גביר שאנחנו מספרים, יצא מהמשרד שלו, שמע רעש, פתח את הדלת, אתה אומר מה קורה פה, אז מנהל החשבונות מספר לו מה קורה, אני אומר, תשמע, היה ככה וככה וככה, והיא מספרת לי סיפור, אני בכלל לא יודע על מה מדובר, מינון לאון, הוא תפס את העניין, אותו גביר, הבעל הבית, תפס ישר את העניין, אמר, נכון, שכחתי לספר לך, אמר לו, שכחתי לספר לך, באמת לקחתי אותו לעבודה, ובאמת ככה וככה, ומהיום והלאה, כל יום חמישי כשהיא תגיע, תיתן לה מה שמגיע לה, ו... טוב, אז אותו חבר שלנו חוזר אחרי שנה מהמסע העסקים שלו, ובאמת הקדוש ברוך הוא הצליח את דרכו, הוא הצליח יפה מאוד, ומתאום להיות אני, הוא חוזר כבר בתור בן אדם עשיר. מגיע ככה להערה, פוגש את אשתו, פוגש את הילדים, עניינים, מתנות, חיבוקים, הוא אומר לה, אומר לאשתו, שואל אותה ככה, תגידי איך, איך הסתדר פה? אז היא אומרת לו, כמו שאמרת לי, כל יום חמישי הלכתי, הוא מתחיל לקלוט בסרט שלו כל הסיפור הזה, הוא עושה חשבון, כמה כסף היא לקחה, כפול כל יום חמישי, כפול כל השבועות שהיו שם, מארגן את כל הכסף הזה, והולך לגביר. הוא אומר לו, תגיד לי, מה קרה ואיך היה ולמה וכמה, וישר כוח ותודה רבה, באתי להחזיר לך מה שמגיע לך. הוא אומר לו, אני לא מכיר אותך, לא יודע מי אתה. לא סיפור, הוא אומר, אני לא יודע מי אתה. הוא אומר לו, אני יודע בעל האישה ענייה, בסיטואציה כזאת וכזאת, אני החלטתי לעשות איתה חסד, לעשות איתה מצווה, אתה רוצה לקחת ממני עכשיו את המצווה? לא מוכן. והם רבים ביניהם, הולכים לדין תורה, מגיעים לרבי יצחק, והוא באמת פוסק אחרי זמן, אומר שבאמת, הוא לא חייב לקחת את הכסף חזר. הוא אומר להם, עכשיו יש דין שלישי, זה הדין תורה השלישי, הוא אומר, היה לי עוד מקרה איתו. הוא אומר, פעם בא אליו אחד, אחד מהענייה העיירה, וביקש, וביקש לעשות ביזנס. היה לו איזה רעיון, לא יודע איזה, להביא קונטיינר של מסכות, לא יודע מה. בקיצור, היה לו איזה חוש עסקי כזה, הוא חשב ככה, והוא הגיע לאותו גביר, ביקש ממנו סכום גדול, איזה 100,000 ככה, תן לי איזה סכום להתחיל להתגלגל. אז אותו גביר שלנו אמר לו, אוקיי, אני יכול לתת לך, אבל... מי ערב לי שאתה תחזיר? אתה הרי אין לך כסף לאוכל. אם היא לא תצליח או משהו כזה, מה יהיה? אז הוא אמר לו, מי שביטחון שלו, הוא יבטח את הסיפור הזה. קיצור, אני סומך על הקדוש ברוך הוא שיחזיר לנו את הכסף. אז הגביר חשב רגע אחד, ואמר, אתה יודע מה, אם הוא ערב, תן לו את הכסף. התגלגל עם הביזנס שלו ככה איזה שנה, חזר עם כסף, הצליח, חזר עם כסף, אמר לו, הנה החלק שלך, ברווח שלך גם כן. הוא אמר לו, סליחה,
אני לא רוצה. הוא אומר לו, אתה אמרת שיש לנו ערב. הערב יחזיר לי את הכסף כבר. גם נתן לי את הכסף, וגם הוסיף לי על זה רווח. אני לא רוצה. בקיצור, ויכוחים, ויכוחים, ויכוחים. דין תורה. דין תורה, וככה יסף. אז הוא, ככה הוא סיפר לה, הוא אמר, זה הגביר הזה שהתיקון חשבתי שהוא קמצן, והוא בן אדם של נגלו. אז יש לו שלושה סיפורים, ככה ששמו אותו במקום אחר גם, ולכן עשיתי לו את הכבוד הזה. ובעצנה לכת, עם השם לוקח, הוא עשה את כל ה... טוב, למה הסיפור יפה, למה הוא קשור, לא יודע. אבל סתם סיפור בשביל לפתוח את השיעור של הערב. אז ערב טוב לכולם. ערב נהדר. אני לא יודע איך מדברים גם עם מצלמה וגם עם אנשים, זה מורכב, אבל אנחנו נתעסק בעיקר עם המצלמה, כי ככה זה החיים. טוב, אנחנו לומדים עכשיו פרשת תולדות, וזו שיחה מאוד מיוחדת. מה מיוחד? ביום קראתי אותה בצהריים. שלום שרה. אז על מה השיחה, במה היא מיוחדת? היא מיוחדת בזה שהרבי פה מלמד זכות על מי? על עשיו. עשיו שכולם רגילים לקרוא לו עשיו הרשע, רבי מסדר לנו את כל הסיפור הזה שלו עכשיו בצורה חדשה קצת. מאוד מעניינת, שואל פה הרבה שאלות, סוגר את כל הפינות ככה, מכניס לנו למלכודת שאי אפשר לחשוב משהו אחר בסופו של דבר, ומראה לנו איך עשיו, למרות שכולנו יודעים שקוראים לו עשיו הרשע, ולמרות שהוא לא תמיד הצליח בדרכו, אבל הוא נותן לו לימוד מאוד מאוד חזק דווקא מעשיו בעבודת השם. סיפור מעניין, קצת ככה מפולפלת בהתחלה, צריך להחזיק טיפה ראש עם כל ה... תמיד בשיחות של הרבי יש טיפוס כזה, בהתחלה מטפסים בהר, פותרים את כל הזה, ככה יש הרבה קשיים, מאמורות, אבל בסופו של דבר יש גליצ'ה כזאת כיפית, זה תמיד ככה, ומקווה שנצלח את השיחה הזאת בעזרת השם. השיחה שלנו היא מחלק חף, מי שיש לו ליקוטי שיחות בבית זה חלק חף, והשיחה היא השיחה השנייה מתוך תולדות, שם כמה שיחות בתולדות, אז זה השיחה ב'. בכל מקרה זה יופיע גם כן על המסך, אז תוכלו לעקוב אחרי זה בתוך המסך. ואנחנו מתחילים באות א', בקשר לנאמר בתורה, ויגדלו הנערים, נאמר בילקוט שמעוני, וסב היה בכלל אלה שקלקל, היה בכלל אלה שקלקל במעשיו. וכתוב מה זה, הנערים, ויגדלו הנערים, נסביר, כלומר, המשמעות של ויגדלו אינה רק גדילה בגשמיות בשנים, אלא גדילה ברוחניות. כפי שאומר הילקוט שמעוני, לפני כן, האדם הגדול בענקים, הגדול, אלו אברהם, יצחק ויעקב שנקראו גדולים. ומה שאנו רואים לאחר מכן, שעשיו לא היה גדול ברוחניות, כי אם להפך רשע, הרי זה משום שקלקל במעשיו. נסביר מה קראנו עכשיו. קראנו קטע מתוך הילקוט שמעוני, שבו אנחנו לומדים על הפסוק, זה מדרש של הפסוק בתורה, ויגדלו הנערים. מה זה ויגדלו הנערים? אז מסבירים שיגדלו הנערים זה לא רק שהם גדלו ממטר 60 למטר 70, אלא שהם גם גדלו ברוחניות. אוקיי? מי זה הגדולים האלה? מדובר על האבות שלנו, אברהם, יצחק ויעקב. אז מה עם עשיו בסיפור הזה? הגדלו הנערים, יש גם את עשיו בפנים. הוא מסביר שגם עשיו גדל ברוחניות, זה היה גדילה גם ברוחניות, אלא שמה שקרה לו אחר כך הוא קלקל במעשיו. הייתה לו בחירה חופשית, והוא קלקל במעשים שלו. זה הסיפור פה בגדול, בקצרה יותר נכון. זה מה שקורה, מה שכתוב לנו פה בילקוט שמעוני. עכשיו הרבי מביא לנו לא רק את ילקוט שמעוני, גם את הזוהר. כתוב פה, גם הזוהר מפרש שהכוונה של ויגדלו הנערים היא לגדולה רוחנית, ואלה דבריו. ויגדלו הנערים, סיטרה דאברהם, זאת אומרת, הצד של אברהם, גרים לו להתגדלה, כן, גרם להם לגדול, וזכותי סי אלון, כן, הנה יש פה את התרגום, הצד של אברהם גרם להם גדולה, וזכותו סייעה להם, והוא הווה מחנך לון במצוות להשגה, להרבות את יעקב ועשיו. ובכך מודגש הרעיון ומפורש יותר מאשר לפי הפירוש הנעל של הילקוט שמעוני. זאת אומרת, עוד יותר ממה שכתוב בילקוט שמעוני, כן? פה בילקוט שמעוני גם מוסבר שעשיו נקרא, כן, נקרא רשע,
משום שקלקל במעשיו פה, הוא בכלל לא מדבר ככה, שהצד של אברהם, זה שהוא אבא שלהם, זה שהוא קשור אליהם, הוא גרם להם, כן, הוא חינך אותם, וגידל אותם, והזכות שלו סייעה להם, ולכן הם נקראו גדולים, זה הסיפור פה, וגדלו הנערים, זה בפשטות מה שכתוב פה, זה גדילה רוחנית, לא גדילה גשמית, אלא גדילה רוחנית. ביקשו ממני להגיד מה, גם כן, היום הזכרה של ניסים בן מרדכי, זיכרונו לברכה, אז השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתו בעזרת השם. אמן. אוקיי, אז אמרנו ככה, יש את הדברים של הלקוט שמעוני, ויש את הדברים של הזוהר. אז הוא מסביר, ממשיך הרבי להסביר, את דברי הלקוט שמעוני ניתן לבאר לפחות בדוחק, שהגדלות הרוחני האמורה לגבי עשיו, ויגדלו, אינה גדלות רוחנית בפועל, אלא רק האפשרות להיות גדול ברוחניות, אלא שקלקל במעשיו. מה זאת אומרת? כן? יכולת להגיד, זה מה שאומר פה, יכולת להגיד, אם היית הולך לפי הלקוט שמעוני, שכאילו עשיו נתנו לו את האופציה, לגדול ולהצליח, ובסוף, בגלל הבחירה החופשית שלו, הוא קלקל במעשיו, ולכן נפל. אבל בזוהר לא כתוב בכלל ככה, בזוהר כתוב עוד יותר. בזוהר מדובר שהוא היה גדול ברוחניות. תשיב לב עוד מעט, אנחנו הולכים להסתבך פה עם התורה עצמה, אנחנו יודעים שעשיו הוא רשע, ואנחנו מבינים מפה, שגם בזוהר וגם גם תכף נראה, לפי עוד שאלות שאבי יבין, שעשיו הוא לא היה פרייר, הוא היה חתיכת ענק. אז הוא אומר ככה, בזוהר נאמר בפורש שהמשמעות של ויגדלו שיעקב ועשיו נעשו גדולים ברוחניות בפועל, ועד לקיום המצוות במעשה, הוא הב ומחנך לא במצוות, כן? לא פחות ולא יותר, יצחק הולך ומחנך אותם, מגדל אותם, ומרבה אותם, כמו שהוא כותב פה, והכל פה, הכל פה מדובר רק ברוחניות, לא שום דבר אחר, יש להבין. כיצד ייתכן לומר שעשיו היה ראוי להיות גדול ברוחניות כשלעצמו, ויותר מכך שהוא אכן היה גדול בפועל, כן, לא רק בילקוט שמעוני, שהיה ראוי, אלא שהוא היה גדול בפועל, ורק לאחר מכן, אחרי כל המהלך הזה, קרם לו איזשהו קלקול, נהיה לו איזה קלקול במעשיו, כאשר על הפסוק כבר התרוצצו הבנים בקרבה, אומרים חזל ובזוהר עצמו, מובאים הדברים מיד לאחר הפירוש הנעל, על ויגדלו הנערים, שכבר במאי אמו נמשך עשיו לעבודה זרה. עכשיו אנחנו שואלים שאלה, מעניינת פה, הוא אומר, איך יכול להיות, שהזוהר כותב שהם גדולים, והילקוט שמעוני כותב שהוא גדול, והכל ברוחניות, ומצד שני אתה לומד והתרצצו הנערים בקרבה, מה זה התרצצו? רצו, רצו לעבודה זרה, ככה כתוב, אתה מכיר את המדרש הזה? רש"י מביא את זה. בדיוק, נכון, מגיעים, מתקרבים לבית מדרש, זה מפרקס לצאת, ככה הלשון נמד, מפרקס לצאת, מתקרבים לבית עבודה זרה, זה מפרקס לצאת. אז זה בכלל לא מסתדר. בסדר, אתה אומר שהוא היה גדול, ולא סתם, אלא אפילו במעשים, כאילו מחנך אותו בתוכו מצוות. ומצד שני אתה רואה שכבר מהבטן היה שם בלגן. לא מסתדר כל הסיפור. לא מסתדר. יותר מכך, תראו איך, זה המון שאלות אגב, שאתם תראו שאנחנו שואלים אותם במשך, סתם שאנחנו קוראים בקריאה רגילה את החומש, סבבים שואלים את השאלות האלה. סתם, אני צריך לך שאלה שתמיד מטרידה אותי. אם כבר היה, כן? אם היה כבר ככה מבטן, מאימו, אז מה אתה רוצה ממנו? כאילו, הוא נולד ככה. מה אתה מצפה ממנו? למה יש דרישות אליו? בכלל, למה באים אליו בטענות אחר, כמה קוראים לו עשיו הרשע? למה יעקב אהב אותו דווקא? סליחה, לא יעקב, למה יצחק אהב אותו, והיה אהב יצחק את עשיו? כל מיני שאלות כאלה, שתמיד אתה קורא את החומה, שאתה לא בדיוק. עולם אותו, זה קל להגיד, אבל בפשטות זה נכון מה שאת אומרת, אבל לא כל אחד מעולם התורה אתה אוהב, תאמיני לי. אבל לא משנה, באופן כללי, זה שאלות שתמיד אתה שואל את עצמך, מה זה הדברים האלה, ורבי פה עושה קצת סדר, באמת שבשביל לעשות סדר צריך לצלול יותר לפנימיות, לרדת מכל המעטפות הרגילות שאנחנו רגילים, ושם נהיה קצת סדר. יותר מכך, מיד לאחר, והגדלו הנערים ממשיכה הפסוק צריך להיות פה, ואומרת, ממשיכה הפסוק ואומרת, זה תרגום של מישהו שלא יודע... בן זכר למה? אמריקאי קצת. ממשיכה הפסוק ואומרת, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, כלומר שגדילתו של עשיו ויגדלו התבטאה, בויהי עשיו איש יודע ציד, וכיצד ייתכן לומר שהכוונה של ויגדלו היא לגדולה רוחנית? עוד דבר שלא מסתדר, עוד שאלה. מה השאלה? אומר, מה זה ויגדלו? בנייה איש יודע ציד.
אבל איש שזה הצייד שאנחנו מכירים בתורה שלנו, זה לא דבר חיובי כל כך. זה אחד שעומר מרמה את אבא שלו צייד בפיו, מרמה את אבא שלו, אנחנו מאסרים את המלח, אנחנו מאסרים את כל ה... כן? את הטבן. הוא היה מה שקוראים לזה, זה ביטוי הכי מצחיק שיש, אבל זה ביטוי ישראלי יותר צדיק מאפיפיור. כן? הוא בא לאבא שלו עם כל מיני שאלות. יש כזה דבר, זה לא מסתדר, המשפט עצמו לא מסתדר. אבל ככה זה. הוא היה כאילו... משחק אותה צדיק ליד אבא שלו, זה הסיפור שהיה שם. אבא איך מאסרים את המלח, למרות שלא צריכו לאסר אותו, ושאלות כאילו, שאלות של טעם כזה. טוב, אנחנו בעוד ב', יפה מאוד. ההתנהגות במאי אם נשכחת, אך משאירה הרושם. לכאורה ניתן להשיב על השאלה. כשהרבי אומר לכאורה, מה המסקנה שלנו כבר עכשיו? שזה לא התשובה האמיתית. כל פעם שאומר לכאורה, זה לא התשובה. אבל מה? בוא נקרא את זה. כי אנחנו צריכים לדעת שזו לא התשובה האמיתית גם כן, שלא יבואו לנו אחר כך התשובה הזאת בטעות. לכאורה ניתן להשיב על השאלה הראשונה של האל, חזל אומרים על תינוק במי אמו, מלמדים אותו כל התורה כולה, וכיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, ומשכחו כל התורה כולה, כן? פה, פה, זה לא כזה סתירה, זה כזה. אין לי שפם פה, אתה רואה? זה מכה חזקה. זהו. ויש לומר שהסיבה העיקרית לכך היא שאילו לא ישכח את כל התורה כולה, תיפגם בחירתו החופשית, שהרי יש צורך בקיום, נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע באופן שווה. זאת אומרת, כאילו הסיפור הוא בעצם שכל תינוק מקבל את כל התורה כולה ממנו, ואחרי זה משכיחים ממנו בשביל שיהיה לו אפשרות להתמודדות אמיתית ולבחירה חופשית. בסדר. מכך מובן גם בענייננו. שבעת לדתו נשכחה מעשיו התנהגותו להימשך לעבודה זרה, כדי שתהיה לו בחירה חופשית וחינוך, והחינוך שהעניק לו אברהם וכו', השפיע בכל עוצמתו. זאת אומרת, יכולת להגיד דבר כזה, שבאמת היה מפרקס לפה, מפרקס לשם, כל אחד עם הנטיות שלו, אבל בסוף לימדו אותו את כל התורה כולה, השכיחו ממנו ושלחו אותו עכשיו לעולם די דף חלק, יכולת להגיד דבר כזה, ועוד תוסיף על זה עכשיו את החינוך של אברהם, ובסוף, בסוף, הוא קלקל במשהו, קלקל במעשה. אכן די בכך, כי בסופו של דבר השאירה עליו התנהגותו במי אמו רושם מסוים, תכונה של משיכה לעבודה זרה, שהביאה לידי פרישתו אל העבודה הזרה בגדותו. מאיפה אנחנו יודעים את זה? אז כתוב בזוהר בהמשך, תראו מה כתוב שם המעניין, נאמר במפורש בזוהר, שפרישתו לעבודה זרה בבגרותו הייתה בגין כך שזהו דוכתי דאיתך זילי, או בתרגום, מה שכתוב פה, מקומו שנראה לו, זאת אומרת, זה משהו שכבר חווה בילדותו, בבית, במאימו, וזה הזכיר לו, זה עורר אצלו דבר שהיה טבוע אצלו עוד מקודם, מפני משיכתו לעבודה זרה במאימו, בדומה למתרחש בצד הקדושה, כדי לאל, בלימוד כל התורה כולה במאימו, הרי למרות שלאחר מכן משכחו כל התורה כולה, בכל זאת נשאר בילד רושם מסוים מלימוד זה, הוא מביא לידי כך שימשך לתורה. זה הרבי מלמד על כולנו זכות, שיש לנו משיכה ללימוד תורה. הלוואי על כל עם ישראל. ואם כך, חזרה השאלה למקומה, כיצד ייתכן לומר שבעשיו היה בכלל הגדולים, אלא שקלקל במעשיו. חוזרים לשאלה הראשונה, איך אתה יכול לקרוא לעשיו גדול, כשיש לו משיכה ונטייה טבעית, אפילו אם זה בזהר, במזהר, בקטן, ברושם, במה שאתם רוצים, אבל יש לו כבר משיכה לכביכול, מה שאנחנו קוראים לזה פה, משיכה לעבוד. קלקול. מה זה היה פה? הוא כותב פה לעבודה, כן, הוא כותב ממש, לעבודה זרה, נמשך לעולם הזה. יעקב ועשיו, עוד ג', יעקב ועשיו חפצו בשני עולמות. על הפסוק, והתרוצצו הבנים בקרבה, אומרים חז"ל פירוש נוסף, שההתרוצצות והמריבה בין יעקב לבין עשיו, הייתה בנחלת שתי עולמות, זה כבר פירוש אחר. כן, זה לא עבודה זרה ובתי מדרשות, זה פירוש חז"ל אחר. מה אומר שם? היה להם מריבה אחרת. אחד רצה את מה? את העולם הבא. מי רצה? יעקב אבינו רצה את העולם הבא, ועשיו רצה את העולם הזה, הנה העולם הזה, לעומת הנה העולם הבא. עכשיו, מה השאלה שהרבי שואל פה? זה שאלה מתבקשת. אם אחד רוצה, כן, שני ילדים רבים, אחד רוצה את הלגו הכחול, אחד רוצה את הלגו האדום. מה שקורה לריב? מה שקורה לריב? קח את הלגו האדום, קח את הלגו האדום, תשבו אותי בשקט. על מה הריב פה? מה אתם נלחמים? אני נותן מכות למצלמה? בעיה? טוב, הבנתי. הבנתי, don't touch, אני לא אגע בזה, בסדר, מבטיח. סתם כאילו אני שמע באמת,
זה יכול להיות משל נחמד מה שאת אומרת. לא, אני בטוח שיש לזה גם כן כאילו, זה משל, כאילו מה שאת אומרת. אבל במקרה שלנו, קודם כל הם היו גם אנשים בגוף גשמי ממש, לא רק משל. גם פה אנחנו הולכים להתייחס אליהם כמשל, אבל משהו אחר קצת. תכף תראה, לאט לאט. אמרתי לכם, בהתחלה זה קצת טיפוס, אחרי זה זה גליצ'ות. אז אמרנו שעל המלחמה, אחד נחלת שתי עולמות, בשביל העולם הזה והעולם הבא, ותמוה, מה הייתה המריבה בין יעקב לעשו? עשו רצה את העולם הזה ויעקב את העולם הבא. אם כך, לא היה להם על מה לריב. הכרחי לומר שעשו לא רצה רק את העולם הזה, ויעקב לא רצה רק את העולם הבא, אלא כל אחד מהם חפץ את שני העולמות. זה כבר, שימו לכם נקודה, זה יעזור לנו בהמשך אחר כך. קודם כל אנחנו מבינים ששניהם רצו את שני עולמות. אין כבר זה רצה רק את זה ורק את זה, יש כבר התקללות. אנחנו יכולים כבר להבין מפה שהם שמו דגשים אחרים, אבל ודאי שלשניהם היה רצון. אחרת לא היה ריב. אם היה כל אחד רוצה משהו אחר לגמרי, אז בכלל אין ריב. אתה חייב להגיד שהיה פה רצון משותף לשניהם. ותמוה, מדוע רצה עשו הרשע את העולם הבא? כן? אם הוא היה עשו הרשע, זה גם לא מסתדר. מה אתה רוצה קצת מהעולם הבא? מה זה מעניין אותך? אתה רוצה, הרשעים רוצים עכשיו. תן לי עכשיו. על איתן אינה מן האדום האדום הזה, ככה אומרים. שאומרים שאפילו עשו היה מידת הדין. ככה פעם שמעתי שהיה מידת הדין. הוא היה אדמוני, אדום. מה זה על איתני? מהאדום האדום הזה. הוא לוקח אדום, מכניס לאדום. הוא לא מרבב את השיניים. כאילו, השיניים זה חסד, זה לבן, זה חסד. כן, הוא פותח, הוא לא מערבב את השיניים, הוא רק מערבב אדום ישר לתוך אדום, זה הכל אצלו ככה. הוא רוצה עכשיו מהר, מזומן, לא רוצה עכשיו... מזומן או בזמן. בדיוק, לא רוצה עכשיו כל מיני חשובות. אז מה, אם אנחנו רואים ששניהם רצו גם את העולם הבא וגם את העולם הזה, אז עכשיו שאלה אחרת, איך יכול להיות שעשו הרשע רוצה את העולם הבא? זה לא מסתדר. עוד דלת, בנו של יצחק נמשך לעבודה זרה במאי אמו. עוד שאלה. אמיר, אתה שומע? איך יכול להיות כזה דבר שהבן של יצחוק אבינו, שומע? צדיק בן צדיק, איך הבן אדם הזה, איך הבן שלו, עשו נולד, ומה הוא מחפש? עבודה זרה, זה שמוח הגיוני? לא נשמע הגיוני. אז בואו נראה מה הוא כותב פה. כדי להבין זאת, יש להקדים עוד שאלה. להקדים ולבאר תחילה את המאמר חזל של האל, שכבר במאי אמו נמשך עשו לעבודה זרה, שהרי לכאורה הדבר תמוה ביותר. האבות היו מרכבה לרצון העליון. כפי שמסביר אדמור הזקן בתניה, שכל אבריהם כולם, כן, לא נעשו מרכבה רק לרצון העליון לבדו, כל ימיהם, ומובן שכל ילדיהם נולדו בשיא הקדושה, וקיים בהם כוח האב, ואף יותר מכך, עצמיות של האב. כיצד ייתכן אפרו שבנו של יצחק יימשך בעצם טבעו לעבודה זרה? ככה קראתי לשיעור. איך יכול להיות שהבן של עשו ככה? לא הייתי מאמין, ככה זה... מרכבה של יצחק. איך? לא, לא משנה, מרכבה... הכוונה זה ביטול. מה המרכבה? כשהיא רוצה, כן, כשהרוכב, בוא נגיד ככה, האוטו שלך, כשאת מזיזה לו את הרגל שמאלה, אז הוא לא שואל, רגע, שי, לישי. הוא לא שואל אותך, תהיה לישי, אולי נפנה ימינה. בואי, מה את צריכה שמאלה? נפנה ימינה. אין לו זכות בכלל. תורים אותו שמאלה, הרכב נוסע שמאלה. אם יש לך רצון ימינה, נוסע ימינה, אין לו בכלל, אז ככה מדברים על האבות שלנו, כל גדולתה מתבטאה בזה שהם היו מרכבה לאלוקות. שהרצון האלוקי, כל מה שהם עשו בעצם לא היה ביטוי של איזה רצון עצמי שלהם, אלא זה הכל היה ביטול מוחלט לקדוש ברוך הוא. מה שהוא רוצה, ככה הם עשו. אז זה הסיפור בו בעצם. אז אמרנו שאם יצחק היה כזה ביטול, וכזה מרכבה לאלוקות, ואת עצמיותו הוא נותן בילד שלו, כן? נותן את כל הכוחות שלו בילד שלו. איך יכול להיות שהילד שלו יוצא עם נטיות הפוכות בקטע הזה? הוא רוצה למשך דווקא לענייני עולם הזה ולעבודה זרה. העובדה שעשו נעשה מאוחר יותר לרשע אינה מעוררת קושי, כי קלקל במעשיו. זה אפשר להגיד אחר כך שהוא היה לו בחירה חופשית והוא נפל. כל אדם הוא בעל בחירה חופשית להתנהג כרצונו, ועשו בחר מפני סביבתו, כן, כתוב, הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. התעסקותו עם נמרוד וכדומה, לקלקל במעשיו, יכול להגיד שהסביבה השפיעה עליו לרעה, הוא נפל בזה, נגררנו. כן? בדיוק. אך אלה הם מעשיו, המעשים שהוא בבחירתו, קלקל בהם. הדבר לא נבע מיצחק רס ושלום,
אלא כפי שמדייקים חזל בלשונם, יצחק יצא ממנו עשיו. חזל מדגישים שיצחק יצא ממנו עשיו. אתה לא יכול להגיד רק כאילו, גררו אותי. עשיו יצא ונפרד מתחומו של יצחק, וכאילו, ואילו כאן אומרים, שאף לפני היוולדו, כלומר, אף לפני התנתקותו מקשריו עם יצחק ורבקה, הוא כבר נמשך לעבודה זרה. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, שמע, עברו 20 שנה, אבא נפטר, הילד התגלגל, התחיל פה, התחיל שם, נגררתי. בשכונה. כן, וירד מדרכו, מה אתה רוצה ממני? יש לו בחירה חופשית. אבל פה הוא אומר, לא, from the beginning, from the... מהבטן, כמו ש... זה יכול להיות פתרון נחמד לבעיה שלנו, אבל זה... אבל אני אגיד לך משהו. זה חמוד, חמוד הרעיון, אבל זה לא מסתדר עם זה ש... כאילו מה, אז אין לו בחירה חופשית? לא, הוא היה חייב. אוקיי, אז איך זה מסתדר עם זה שהוא נמשך? בסדר, אבל זה לא מסתדר. רבינו! רעיון מעניין, לא מתיישב עם כל השאלות ששאלנו פה עכשיו. גם איך בסופו של... עולם התור, אני אומר. מה? בסדר, בסדר. זה שזה עולם התור, וזה שהוא נשמה... קודם כל, לא נראה לי שהיו שם... איך נמצאים לזה שבחירה בין שני דברים זהים? לא קשור לזה עכשיו. זה לא קשור לזה. זה... המושג בחירה בתארתה לא שייך לפה כרגע. זה בחירה בין טוב לרע פה עכשיו. ועד כדי כך, פה זה המושג השאול של בחיר. ועד כדי כך היה זה מושרש אצלו שהדבר השפיע. כי נאמר בדברי הזוהר של אל על פרישתו לעבודה זרה בבגרותו. נמשיך לאותי. אז קודם כל אנחנו שאלנו פה עוד שאלה בעצם. איך יכול להיות שליצחק נולד כזה בן? לא מסתדר הדבר הזה. ולא רק זה, הוא גם... כן, ואתה יכול, לא יכול להגיד שהוא נפרד ממנו, הוא התחיל לרדת מהדרך, אלא זה קרה כבר כשהוא היה עוד בבטן אמו, כשהוא היה כל כולו, כל הנתינה של נתן את כל כולו בדבר הזה, יצחק. ההסבר לכך הוא ידוע בעניין מעשה אבות סימן לבנים. יצחק, יצחק נתן לו את כל עצמיותו. יצחק נתן לעשיו את כל עצמיותו. ההסבר לכך הוא ידוע בעניין מעשה אבות סימן לבנים, שמעשה אבות מהווה נתינת כוח לעבודת הבנים. ישראל, הבנים זה ישראל, נקודה. מכך מובן שכל אופני עבודת השם אצל הבנים קיימים גם ולפחות כסימן במעשה אבות. מפה הרבי מתחיל להסביר עכשיו את המהלך שקורה פה. ואם שאלתם מי זה, אם זה גלגול או אם זה, עד שאלתי אם זה משל נפש הבהמית, נפש הבהמית, אז תראו עכשיו את הנקודה שאנחנו הולכים להביא פה. לפי הרמב״ם יש שני סוגי עובדי השם. זה לא רק לפי הרמב״ם, זה מופיע בעוד הרבה. גם בתניה כמובן זה מופיע, אבל בגדול יש שני סוגים, סוגי עבודה. יש את החסיד, איך זה נקרא? החסיד המעולה, ככה זה נקרא החסיד המעולה, והשני, אני לא זוכר בדיוק, אבל הוא בעל התשובה. תראה, אנחנו נקרא בפנים, אז אני אזכר. הכובש את יצרו, זה החסיד המעולה והכובש את יצרו. החסיד המעולה זה אחד שנולד עם טבע, כן, טבע, נגיד את זה ככה, שנמשך. ללוקות שהוא צדיק בקיצור, חסיד המעולה זה הצדיק שאין לו... בלי מלחמות הוא בטוב. נכון. והכובש את יצרו זה אחד שיש לו גם נפש, כן, נפש בהמית חזקה, אבל הנקודה שלו זה לכבוש את יצרו, זה המשימה שלו, לכבוש את יצרו. ורבי ישאל פה עכשיו שאלה, איך יכול להיות ששני הסוגי עבודה האלה מגיעים למי? מגיעים מיצחק, כן? והוא עושה מעשה אבות סימן לבנים, הוא נותן לבנים שלו את הכוח להתמודד עם לכבוש את יצרו. הרי ליצחק, אם הוא צדיק, אין לו יצרה בכלל. צדיקים אין להם יצרה בכלל. אז איך הוא יכול, האבות שלנו, אברהם, יצחק ויעקב, יכולים לתת לנו את הנתינת כוח להתמודד עם היצר שלנו, שזה בכלל לא שייך אצלנו. בואו נראה עכשיו איך הרבי כותב את זה בפנים, ונבין את ה... מפה מתחיל ההסבר, תכף אנחנו נראה, שבעצם יעקב ועשיו מייצגים שתי סוגים בעבודת השם. הם לא הפוכים, הם לא הפוכים, אבל הם מייצגים שתי גישות שונות בעבודת השם, והדגשים שלהם הם הפוכים. הדגשים שלהם הפוכים. כל אחד
רוצה, כל אחד מבין שצריך גם את הצד של השני, אבל הסדרים שלהם המשקל שנותנים על כל אחד מצורות העבודה, או הסדר שנותנים להם, הוא קצת שונה, ופה מתחיל כל הבלגן שלנו. ההסבר לכך הוא ידוע בעניין מעשה אבות סימן לבנים, שמעשה אבות מהווה נתינת כוח לעבודת הבנים, ישראל. מכך מובן שכל אופני עבודת השם אצל הבנים קיימים גם ולפחות כסימן במעשה אבות. הרמב״ם מבאר בשמונה פרקים, בספר של הרמב״ם, שמונה פרקים הרמב״ם, בהרחבה את שני אופני העבודה הרוחנית. החסיד המעולה, המתהווה מלכתחילה רק לטוב, אפילו אני לא יכול והכובש את יצרו אשר מתאווה לפעולות הרעות ויכבוש את יצרו. שימו לב לדיוק פה, הוא מתאווה לפעולות הרעות ויכבוש את יצרו. זה לא אחד שמתאווה פעולות הרעות, זה מתאווה לפעולות הרעות ויכבוש את יצרו, ככה רמב"ם כותב. הוא נותן לו את הפינאלי גם כן. ונדרש הסבר. אם האבות הן הן המרכבה כדי לאל, אחד הסימן לבנים של מעשה אבות לעבודה של כובש את יצרו. אז זה קודם כל אנחנו צריכים לנפות גם את השאלה הזאת הצידה. איך יכול להיות שלאבות שלנו יש אפשרות לתת לנו יכולת להתמודד עם היצר, כשהם עצמם פעם לא התמודדו עם יצר. נשמע כללית? לא בגלל זה. בגלל שצדיק אין לו יצרה, אין לו התמודדות כזאת, אבל יש לו התמודדות אחרות. אז רבי יסביר שהתמודדות ההתמודדויות האחרות שיש להם עם עם הסביבה, זה בעצם הביטוי שלהם, כן? אצל צדיק זה התמודדות עם דברים חיצוניים. אצלנו זה נתן לנו את הכוח להתמודד עם דברים פנימיים, עם היצר שלנו. זה מה שרבי יסביר פה עכשיו, ואם פה נוכל להמשיך לגלוש את הירידה שלנו להסבר מההתחלה. יותר מכך, כובש את יצרו אינו מבצע רק, סליחה, מבצע רע למעשה, הוא רק מתהווה לפעולות הרעות, אך בפועל יעשה רק הטובות. כמו שאמרנו עכשיו, הרמב״ם מדגיש את זה, הוא מתהווה וינצח. אך קיימת אצל ישראל העבודה הרוחנית של תשובה, תיקון מעשה שאינו טוב, וכיצד ייתכן העניין של תשובה במשמעותה פשוטה, במעשה אבות, כך שיהיה סימן ונתינת כוח לבנים, ועכשיו בעוד דבר הרבי יסביר את זה, ונוכל אחר כך להמשיך. לכאורה ניתן היה להשיב שלמרות שלאבות לא היה שום הפרעות מבפנים חס ושלום, אך היו להם הפרעות מבחוץ, מסביבתם כדי לאל, שאת זאת היה עליהם לכבוש, יוצא שעבודתם נחלקה לשניים, עבודה בעלייה מדרגה לדרגה בקדושה עצמה, והתגברות על המכשולים מבחוץ, שהתגברות והכיבוש בעבודת האדם מהוות נתינת כוח וסימן לבנים בעבודתו של הכובש את יצרו, זאת אומרת זה שהם התגברו על בעיות חיצוניות, על קשיים מבחוץ, היו נתינת כוח וסימן לבנים בעבודה של כובש את יצרו להתמודד עם היצרה שלנו, אך הסבר זה לא מספיק לכאורה, כי במספר פרטים קשה יותר להיות כובש את יצרו, להתגבר על הפרעות מבפנים, מאשר להתגבר על מכשולים מבחוץ. ולפי זה, כיצד הייתה לישראל נתינת הכוח לעבודה זו ממעשה אבות? שאלה ראשונה. אחד ההסברים לקחו מעלתו של הכובש את יצרו היא שהגבורה נגד היצר, מבטאת את הקשר החזק שלו אל הקדוש ברוך הוא, שלמרות שהוא מתהווה לפעולות הרעות בכל זאת, אין הדבר מחליש את רצונו לציית לקדוש ברוך הוא, ולפעול רק טוב. בדומה לכך, ואף יותר עם מעלתו וגבורתו של בעל התשובה, שלמרות כישלונו בעבירה, הרי הקשר הפנימי עם הקדוש ברוך הוא חזק כל כך, עד אשר הוא מביאו לידי כיבוש הרע, חרטה על העבר, ושיבה לעבודת השם. זאת אומרת, מה שהוא אומר בו בעצם, שזה לא... שלא יכולנו לקבל, זה לא נתינת כוח כזאת, יכולת להגיד שזה בגלל שהאבות מתגברים על איזשהו עניין חיצוני, זה נותן לך את הנתינת כוח להתגבר על כל מיני מלחמות עם היצר שלך, אומר, זה לא מסתדר. כי העבודה עם היצר, עם העבודה, עם מלחמות פנימיות שיש לך, התגברות היא יותר חזקה מאשר התמודדות עם עניינים חיצוניים, כן? לפעמים בכל אופן. אז זה לא מספק ההסבר הזה, והוא מסביר משהו מעניין הכובש את יצרו זה דווקא מבטא קשר לפעמים הרבה יותר חזק אל הקדוש ברוך הוא, גם יותר ממי שנולד החסיד המעולה. ולכן מעשה אבות סימן לבנים הוא גם לגבי העבודה של כובש את יצרו ועבודת התשובה. כי ההתקשרות החזקה הזאת אל הקדוש ברוך הוא, ששום דבר אינו יכול להחלישה, ניתנת בירושה מן האבות אשר היו תמיד מרכבה לקדוש ברוך הוא, באופן שבלתי אפשרי היה הפסק אפילו שעה אחת.
זאת אומרת, יש כן נתינת, מה נתינת כוח, מה הקשר, מה הקשר שיש, כאילו ההתקשרות החזקה הזאת, הקדוש ברוך הוא, מאיפה היא מגיעה? היא מגיעה מהאבות, מהאבות שהם מרכבה, ולא נותנים לנו אפשרות לרגע אחד להיות נפרדים מהקדוש ברוך הוא. ולכן, אם כי גבורתם של האבות התבטאה בפועל רק כלפי העיכובים שמבחוץ, הרי הגורם לגבורה שזו ההתקשרות החזקה לקדוש ברוך הוא, היא מהווה נתינת כוח לבנים לגבי הפרעותם שלהם מבפנים. יפה מאוד. עכשיו, נתחיל להבין פה משהו. אנחנו, לא, אני רוצה שנתחיל להבין לאן אנחנו מתפצלים פה. זו נקודה חשובה. נכון, זו נקודה מאוד חשובה. עכשיו, מעכשיו והלאה, רק עליה אנחנו הולכים לדבר. מה הסיפור בעצם? הוא מתחיל לספר לך משהו מעניין. שליצחק היו שני עניינים. היו לו, כמו לכל יהודי למעשה, וזה נתינת כוח לכל אחד מישראל, ששני הסוגים שבאיש בעבודת השם, שזה החסיד המעולה והכובש את יצרו, היו קיימים בתוכו. במקרה שלנו נולדו לו תאומים, והם יצאו כל אחד בפשטות עם סגנון עבודה שונה. אחד היה החסיד המעולה, יעקב איש תם יושב אוהלים, זה הסיפור של יעקב אבינו, נמשך לבתי מדרש, בית המדרש, נמשך לבית הכנסת, נמשך לדברים, כן? הוא ילד טוב כזה, הוא לומד בעל פה, הוא מקבל ציונים טובים, הוא גומר מסכת אחרי מסכת, הוא עומד בכל הסדרים כזה, ויש לו ילד אחר שהוא מתאבה למה לענייני העולם הזה. אבל מה זה מתאבה לענייני הזה? יכולת לבדך לחשוב, עשיו הרשע. הוא אומר לך, לא, הוא מתאבה לענייני העולם הזה, בוא נשלים את המשפט רגע, מתאבה לענייני הזה בשביל לתקן אותם, לגבור עליהם, ולהביא אותם למקום חדש, שזה יכול להיות יותר נעלה ומעולה, מהחסיד, כן? יש בתניה, זה מופיע, שיש לקדוש ברוך הוא שני סוגי מתאמים. מכירים את זה? אני בטח לא מדייק, אני לא טוב בזה. אבל כתוב שהקדוש ברוך הוא יש לו שני סוגי מתאמים, כתוב, כן, בכוונה, ברבים, כתוב שם שיש שם, מה זה מתאמים? מה? נכון, גם פרשה. אבל כתוב שיש דברים שהם מתוקים, כן? יש מתוקים. תקטוף לי תפוח, אתה שומע יעקב? תקטוף לי תפוח, זה טעים. כן, אתה פה רואה אותו. אבל יש כאלה, ככה כתוב בתניה, שהם באים להשיג, שהם חמוצים ומרים, חריפים ומרים, להשיב הנפש, ככה זה כתוב. מה זאת אומרת? אתה לוקח זית, שמת פעם זית בפה טרי? אין מה לעשות, זה רק לראות. מה אתה מעץ? מעץ, אי אפשר לאכול את זה, נכון? אבל אתה שובר אותו, ואתה מחמיץ אותו, כן? ואתה עושה מזה בסופו של דבר, ואין לך זיתים שבורים, סורים קטנים נחמדים. אתה יכול לגמור את כל החבילה, נהיה מעדן. איך זה נהיה מעדן? דווקא המר הזה, כשעשית לו עיבוד, הוא נהיה יותר טעים מכל המעדנים האחרים. אלה שבאים מתוקים, רגיל, זה הטבע שלהם, זה נחמד, אבל המעדנים הכי טובים זה כאלה שהיית צריך לעשות להם תיקון, עבודה כזאת. אז נמשיך רגע לעניין שלנו, שני סוגי עבודה. אחד זה הצדיק המעולה, איך שקוראים לזה, החסיד המעולה, השני זה כובש את יצרו, ונמשיך את זה, כובש את יצרו בשביל לנצח. אז ביצחק זה כבר מסתדר כבר עכשיו, מסתדר שלא היה שם אחד רשע, כן? שאלנו איך יוצא לו רשע. לא שהיה אחד רשע ואחד צדיק, אלא שניהם היו במטרה, באותו ירושה, הירושה שהאבות שלנו הותירו לנו, זה שני סוגי סגנונות העבודה האלה. אצל אחד היה סגנון כזה, וחצר היה סגנון כזה באופן כללי. אצל עשיו המשיכה שלו לענייני העולם הזה לא בשביל התאווה, אלא בשביל, ככה הוא מסביר שם, הוא יסביר את זה תכף, בשביל לנצח את זה, בשביל לפתור את זה. זה הסיפור בו בעצם. הוא רשם לעבודה זרה, לא רשם לענייני העולם. נכון, אז באמת צריך, בדיוק מקודם שקראתי את זה, רציתי לראות את הלשון של הרבי, הוא כתוב עבודה זרה ממש, אבל עבודה זרה זה כל מה שזר ליהודי. ככה אפשר להגיד את זה עכשיו בפשטות. אז בעצם בסופו של דבר זה התעסקות עם ענייני העולם הזה. בוא נגיד, אנחנו תכף נראה, תכף נראה איך הרבי מיישב לנו את כל העניינים, אני קצת רצתי ככה עם המילים שלי, בשביל ככה לפלס קצת את הדרך בהמשך. אנחנו באות זין. כן, כיוון שעבודת האבות נחלקה לשני הסוגים של האל, השתקף הדבר גם אצל ילדיהם, היו לאבות שני סוגי תולדות, בהתאם לשני סוגי עבודה, החסיד המעולה והכובש את יצרו. ובינינו הם תולדות יעקב, סליחה, תולדות יצחק יעקב ועשיו האמורים בפרשה. יעקב הוא איש תם יושב אוהלים,
החסיד המעולה, ועשיו הוא איש שיודע ציד, בהתאם לעבודה של כובש את יצרו. וההבחנה הזו התחילה כבר בעת אותם תולדות, והתרוצצו במאי אימם. כבר עוד שהיו בהתחלה, שרק היו בבטן אימם, כבר היה את הנטייה הזאת, את ההבחנה הזאת, כבר היה אפשר לראות אז. אך ההבדל הוא, אצל האבות, אשר הן הן המרכבה לא תיתכן מציאות של רחס ושלום, ואילו אצל תולדותיהם, שהן הם האבות, אלא מחוץ להם, אפשרית מציאות של רע, אלא שביותם תולדותיהם של האבות, אין זה רע ממשי וגמור, אלא באופן שמציאותם היא רק כדי לבצע באמצעותם את העניין של כובשת יצרו. זה גם עדיו, זה נקודה מאוד מאוד עמוקה ומעניינת, שגם הרע, זה ככה באופן כללי אפשר להגיד, זה, כשקראתי את זה, הסתכלתי על המשפט הזה, שכן, אין זה רע ממשי וגמור, אלא באופן שמציאותם היא רק כדי לבצע באמצעותם את העניין של כובשת יצרו. זאת אומרת, שהרע מגיע אליך, זה כבר אפשר להגיד באופן כללי, זה לא כי היה אצלהם, כן? לא היה אצלהם איזשהו רע ממשי מוחלט, טבוע בהם, זה לא, אי אפשר להגדיר אותם כרעים באמת, אלא שכל מה שיש להם רע, זה רק בשביל לנסות אותם, להגביר את המציאות החיובית עליו, להשתלט עליו, לשנות אותו, להרים אותו, לברר אותו, לא משנה מה. לברר. כן, זה עניין. אבל זה לא כל הרע בעולם, אני חופרת היום הרבה. אבל זה לא כל הרע בעולם? אני חושב שכן. כשקראתי את זה, חשבתי שכן. שכל הרע בעולם בא בשביל שניחה. הוא בא בשביל שניחה, זה בטוח. שיהיה כובש את יצרו, שנעבוד. זה בדיוק מה שאמרתי. מה? זה ככה, השאלה למה בכלל נותן את זה, למה מדגיש את זה בכלל. כאילו הוא נסתם זה לא רע גמור, שהרע במטרה שנתקן אותו. נכון, אז זה באמת אפשר להגיד כזה דבר שיכולנו לחשוב, ככה קוראים לסב, סב הרשע, יכולנו לחשוב שהוא נולד עם טבע כזה, שהוא נולד עם משהו שהוא, כן, כמו סוג של, על המלאק אפשר להגיד דבר כזה, שהוא רע בעצם, על, יש מציאות של רע בעצם, יש כזה מציאות. בשורש כל דבר הוא, עוד יותר גבוה. אני לא מכיר את השורש של המלאק. אני יודע שמה שיש לנו לעשות עם המלאק זה רק להשמיד אותו. יכול להיות. אני לא מבין בשורשים כאלה, רק אני יודע שהדרך שלנו להתגבר זה פשוט להשמיד אותו, לא להשאיר אותו. אבל כן, אבל במקומות האחרים באמת אפשר להגיד שכל הרע בעולם מגיע בשביל לנסות אותנו, להגביר אותנו, לברר אותו, לנצל רק את הדבר. זה סתם ככה, המשפט הזה בעצמו אומר ככה. אז כל המטרה של התעסקות עם הרע הייתה בשביל לכבוש את יצרו. זאת אומרת, כל הרעיון הוא לצאת ולנצח. אז זה מה שאם יגיד במילים אחרות, זה שכשעשיו פרקס לצאת החוצה, זה לא היה בגלל שהוא התאווה, אלא שהוא התאווה כן? להפוך את הרע לטוב. זה היה התאווה שלו. להצליח לברר את זה. הוא לא הצליח אבל. הוא לא הצליח. למה הוא לא הצליח? הרבי ידבר בהמשך. אבל המשיכה שלו הייתה לשמה, להתעסק עם העולם הזה, עם ענייני העולם הזה, בשביל להצליח לברר אותם. בדומה למבואר במאמר חז"ל, איני יודע באיזה מהם חפץ, אם במעשה, תראו איזה דבר הזה, מאמר חז"ל הזה, בראשית רבה, מהמדרש, תראו איזה משהו ליומן, איני יודע באיזה מהם חפץ, אם במעשה אלו, כלומר מעשה של רשעים, אם במעשה אלו, מעשה של צדיקים, שהרי לכאורה תמוע, איזו דעה יכולה להיות שהקדוש ברוך הוא חפץ במעשיהם של רשעים, כן? אם אתה מסתכל על המשפט הזה שלהם, איני יודע באיזה מהם חפץ, מה הקדוש ברוך הוא חפץ יותר, במעשה של הרשעים או במעשה של הצדיקים? איך אתה יכול להגיד כזה משפט בכלל? אז חסר לנו להשלים את המשפט הזה. במעשיהם של הרשעים שמצליחים, זה הכוונה פה, שמצליחים לעשות תשובה, מה יותר חזק? כבר אמרנו את זה 1,000 פעמים, נכון? שהעניין של התשובה זה יותר, זה כמו המתאמים, חריפים ומרים, שהפכנו אותם למשהו שמשיב את הנפש, ככה כתוב עדיין, זה משיב, על האלה כתוב דווקא שאלה טעימים, ואלה משיבים את הנפש, זה משהו אחר לגמרי. זה, כן, זה מגנט הרבה יותר חזק, זה מגיע למקומות שצדיקים גמורים, נכון? יכולים לברר את ג' קליפות הטמאות, וכל מה שלמדנו כבר בתניא מהסיפור הזה. אז מוסבר על כך שחפצו של הקדוש ברוך הוא במעשיהם, של רשעים הוא חפצו בכיבוש המעשים, עבודת התשובה, מצד הקדוש ברוך הוא אשר לא יגורך רע, הרי המציאות של מעשה של רשעים אינה רע שבכך חס ושלום, אלא עבודת התשובה הבאה בעקבות זאת. זה הסיפור. וכך לגבי עשיו, היותו ואיוולדו עם תכונה של משיכה לעבודה זרה, היה מצד יצחק,
רק כדי לאפשר באמצעות זאת עבודה של כובש את יצרו. אך כיוון שעשיו היה בעל בחירה, הוא קלקל במעשה ויצא ממנו, הוא התנתק מקדושתו של יצחק, וישם את הרע, וישם את הרע מן הכוח אל הפועל, לא הצליח בסופו של דבר. הוא ידבר על זה תכף. אני רוצה ללמד אותנו, לא לעשות בכיוון הזה. לא, לאו דווקא, בדיוק ההפך, אני חושב שאני יודע בשיחה הזאת, אבל עכשיו יסבירו את הטכניקה. הטכניקה הייתה פה שגויה. לא היה לו מאמן טוב. לפי זה ניתן להבין גם את התרוצצות והמריבה בין יעקב לעשיו אודות נחלת שני עולמות. כיוון שמדובר כאן על עשיו עוד בהיותו במאימו, כלומר עוד בהיותו בתחום הקדושה כדי לאל, מובן שרצונו אז בעולם הזה היה בקדושה למעליותה, הבא כתוצאה מיותו תולדות יצחק. אחד ההבדלים בין העבודה הרוחנית של החסיד המעולה לבין כובשת יצרו אצל החסיד המעולה שעבודתו היא עלייה מדרגה לדרגה בקדושה עצמה, מורגש בעיקר שהעיקר והמטרה היא שלמות העלייה, העולם הבא. שהוא עולם ברור ללא תערובת של טוב ורע, כולו קודש, ולכך הוא שואף. ואילו אצל הכובש את יצרו, מורגש שעיקר המעלה היא עבודה בעולם הזה, שיש בו מניעות ועיכובים ואלמות והסתרים, והוא מתגבר עליהם וכובשם. אז רק לפני שמתקדמים הלאה, זה מה שהוא אומר פה, הוא אומר פה שברור לנו שכשההתרוצצות הייתה דווקא איפה היא מודגשת, שהייתה במימם. ששניהם היו בצד הקדושה, שהם היו שייכים לקדושה, שייכים ליצחק, היו בבטן של רבקה, הם היו הזרע של יצחק, וכן, כל עצמיותו של יצחק הייתה בהם. אז בוודאי שמדובר פה על שני עניינים של קדושה. ואמרנו שההבדלים הוא שאחד, החסיד המעולה, אז העניין שלו זה עלייה מדרגה ומדרגה, והסוף יהיה בעולם הבא. מקום שאין בו תערובת של רע, הוא מחפש רק טוב וטוב וטוב וטוב, ואצל הכובש את יצרו, מה הוא מחפש? הוא מחפש את המאמורות של העולם הזה, הוא מחפש להתחכך בעולם הזה, הוא מחפש את הבעיות של העולם הזה, הוא מחפש את החבר'ה המיוחדים בקינג ג'ורג', באודו, כן, הוא מחפש את ה... הוא מחפש את ה... הוא רוצה את כל הקליפות, את הגיטרות, את הגלשנים, את ה... לא יודע מה, את ה... הוא מחפש בדיוק את ה... את המקומות שאפשר לתקן, להזיז, לפרק, לשם הוא שואף, הוא שם על זה את הדגש, זה מה שהכי מעניין אותו הסיפור הזה. אז מה אתם אומרים עכשיו? מה יותר חשוב, מה יותר טוב? וזו היה התרוצצות בין יעקב לעשיו, לגבי נחלת שני עולמות, כל אחד משני אופני העבודה כלול גם מהאופן השני, אופה, זה החידוש שיש פה, שאין פה בעצם, זה, נכון, זה לא יכול להיות שזה רק זה או זה רק זה. גם החסיד המעולה צריך לעבוד דווקא בעולם הזה, ומצד שני חייב גם הכובש יצרו לעלות מדרגה לדרגה בקדושה עצמה, הוא חייב להתנתק מהעולם הזה, אפילו מהעובדה, מהעבודה עם הגשמיות של העולם הזה, בירור וזיכוך העולם הזה והפיכתו לקדושה, ולהתמסר מפעם לפעם לעבודה של העולם הבא, שבעולם הזה עבודת יושב אוהלים. זה היה החיסרון של עשיו, שהוא התקדם אך ורק לענייני העולם הזה, והוא הלך לכבוש את יצרו, להפך את הקליפה, להפך את ה... כן? אבל לא היה לו מספיק כוח של איש תם יושב אוהלים. לא היה לו כוח של התורה. וזה, לדעתי, כאן זה הולך להסתדר הסיפור הזה. זאת אומרת, זה מה ש... בשם הוא נפל בעצם. אך ההבדל ביניהם הוא ירידתו של החסיד המעולה לעולם הזה לצורך העולם הבא. להגיע לידי העולם הזה לדרגה נעלית יותר בעלייה בקודש. ואילו אצל הכובש יצרו להפך, ההתעסקותו בעניין של יושב אוהלים היא כדי שעבודתו בעולם הזה תהיה מושלמת. לפיכך, מצד עניינו של יעקב, יושב אוהלים, החלטתו היא שצריך לרצות את העולם הבא, וגם העולם הזה הוא לצורך העולם הבא. אך מצד עניינו של עשיו, העיקר הוא העולם הזה. המעלה הנובעת מעבודה בעולם הזה, ועבודת העולם הבא היא לצורך העבודה בעולם הזה. זאת אומרת, העיקר שהוא שם דגש, זה להתעסקות בעולם הזה. בלי לחשוב. כן, אבל הוא שכח את הכוח שהוא צריך להביא איתו בשביל זה. אנחנו שמענו וראינו, סליחה, רגע, שנייה, ראינו הרבה אנשים שיצאו לכל מיני משימות של קירוב בעולם הזה, ולא היה להם את הכוח של הרב, הם לא היו דבוקים עם יצחק, הם לא היו דבוקים עם יצחק, לא היו דבוקים עם כוח התורה, והם לא הצליחו בזה. זה מה שנהיה בסוף, שיעקב,
שהתחיל את השנים הראשונות עד לבגרותו, אחרי בגרות מתקדמת, כיושב אוהלים, כלומד, בסוף הוא היה הרבה שנים, רואה צאן. הוא היה בביזנס גם הרבה, היה מסובך עם לבן, חבל הזמן. כל הזמן היה לו צורות, עם לבן, עם עשיו, אחר כך... איך? יוסף עם מצרים, פרעה, כל הזמן היה מסובך עם העולם הזה. נכון? אז גם הוא בסופו של דבר התעסק עם ענייני העולם הזה, אבל הוא בא קודם כל, היה איש תם יושב אוהלים על התקופה ארוכה מאוד. נכון? זה בדיוק הסיפור הזה. איפה היינו? לפיכך. לא קראנו את זה? קראנו את זה. תת. איש יודע צייד איש שדה למעליותה. מכך מובנים גם דברי חז"ל. האמת שכשמתחיל לקרוא את השיחה הזאת, כולם מזדהים עם עשיו איתו. כולם מבינים את המשמעות הזאת, מה? זה דבר נורמלי, כשאתה נמשך, אתה רואה קלקול. האמת, לא יודע אם כולם ככה, אבל אני מכיר מספיק אנשים שהם רואים קלקול, הם ישר נמשכים לתקן אותו. זה כאילו אתה ישר רואה עולם עם מלא פוטנציאל, שכמה דברים בו לא מסודרים כמו שצריך, אתה חייב ללכת לסדר את זה. חייב שיהיה פה זה... אז המשיכה שלך היא מיד לשם. ולפעמים אתה לא שם לב בדרך שאין לך מספיק כלים לדבר הזה. ואתה יכול ללכת לאיבוד בתוך הסיפור הזה. אבל הרצון, המשיכה ללכת לתקן את זה, זה לא משיכה סתמית. זה משיכה אמיתית, זה משיכה שנובעת מנקודה מאוד עמוקה וגם מאוד קדושה. יכול להיות שלא תצליח בסיפור הזה. אבל אתה עדיין בגדר הכובש את יצרו. נמשך לשם בגלל ש... אתה יכול להצליח כל החיים שלך בזה, אבל המשיכה שלך לשם היא מקום קדוש. מקום של כובש את יצרו. עותת, בכך מובנים גם דברי חז"ל, שויגדלו הנערים, הכוונה היא לגדילה רוחנית. והתוספת בדברי הזוהר שאברהם חינך גם את עשיו למצוות עד להיותו גדול ברוחניות בפועל. בהיות לאברהם הכוח של יצווה את בניו ואת ביתו אחריו לשומרו דרך השם, הוא השפיע על עשיו שהוא יהיה כובש את יצרו בפועל. וזהו הנאמר במשך הפסוק, ויגדלו. מה הכוונה ויגדלו? של עשיו יתבטא בויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה. גם עניין זה כפי שהוא מצד אברהם ויצחק הוא למעליותה. עכשיו אנחנו לומדים את הפסוק הזה למעליותה. תמיד אנחנו לומדים את זה בתור דברים של או רמאות, או שהוא היה באמת צייד גס. ופה אנחנו רואים פתאום את הלשון הזה בצורה הפוכה למעליותה, בהיותו איש שדה, לבצע את העבודה בעולם, הרי כדי להתגבר, צריך להיות פה, להתגבר ולכבוש את האלמות והסתרים של שדה, צריך היה עשיו להיות יודע ציד, כפירוש רש"י לצוד ולרמות. כמוסבר במספר מקומות, שכדי ליישם את העבודה בעולם, יש צורך בעניין הרמאות כביכול. צריך להתלבש בלבושי המתברר, כלומר שנשמה תתעסק בענייני העולם, כגון אכילה ושתייה וכדומה, אשר מלכתחילה אינם שייכים אליה. וידי עשייתם לשם שמיים, היא מבררת ומזכחת הניצוצות הקדושה, ניצוצות הקדושה נמצאים בדברים הגשמיים. זאת אומרת, האיש שדה, כן, יודע ציד, איך זה נקרא? והיא עשיו, איש יודע ציד, איש שדה, אז יש לו בו עכשיו גם פירוש למעליותה. בשביל לצאת להתעסק בענייני העולם הזה, היה צריך לדעת כאילו מה החבר'ה אוהבים. ככה וככה, איך לדבר איתם, באיזה סגנון, באיזה שפה, מה להביא להם. בדיוק את מה שהם צריכים ולדעת את כל השפה שלהם. כן, אז הדבר הזה נחשב עכשיו למעליותה, לא דבר סתמי, לא דבר שלילי, אלא דבר שאיתו זה היה כלי הנשק הכי חזק שלו להתעסק בענייני העולם הזה. באותו יסדה לבצע את העבודה בעולם הרי כדי להתגבר, קראנו את זה? קראנו את זה. איפה אנחנו? כן? וואו. בטוח? טוב, אך כל זה כפי שהדברים הם מצד אברהם ויצחק. אך למעשה, לאחר שפסק חינוכו של אברהם ועשיו יצא והתנתק מן הקשר שלו ליצחק, אז הוא קלקל ונעשה איש יודע ציד, איש שדה בפשטות, יצא לתרבות רעה. אות י' נתינת הברכות ליעקב ולא לעשיו. ההסבר של האל, שהאופן שבו עשיו נולד מיצחק הוא טוב, מתאים להסברו של האדמו"ר הזקן, שהסיבה לכך שיצחק רצה לתת את הברכות לעשיו היא, זה מי שדיבר פה על זה שעשיו הוא מעולם התוהו, זה עוצמות הרבה יותר גדולות, ומשיכה הרבה יותר חזקה, כן, כולם רוצים את המטעמים להשיב את הנפש, רוצים לעשות את התשובה, לחזור לקדוש ברוך הוא בסבנג הרבה יותר גדול ממה שנולדנו איתו, אז כולם רוצים את הדבר הזה, משום שיצחק הביט אל עשיו כפי שהוא בשורשו מצד רישה,
ששם מודגשים הטוב והמעלה שבעבודה רוחנית בעולם. לא לרש מהראש, מההתחלה, מאפס. ששם מודגשים הטוב והמעלה שבעבודה רוחנית בעולם. לא להתרשם מן האלמות בעולם הזה, אלא להפך, לכבוש ולהביא לידי כך שהעולם עצמו יזדקך, יתברר ויתעלה לקדושה. למרות זאת נתנו הברכות דווקא ליעקב, ניתנו הברכות דווקא ליעקב, כי רק לו היה כוח לברר את העולם הזה. דווקא באמצעות העבודה של יושב אוהלים, בכוח התורה ניתן לאחר מכן לברר את העולם הזה ולעשות מן העולם דירה לא יתברך. זה מה שחסר לסב. זה גם מתחבר למה שאמרו קודם, איך שאמרתי שנקודה חשובה, שהאבות, איך הם יכלו לתת סימן לבנים שהם לא התמודדו עם יצר הרע, שבזכות זה שהם היו דבקים בשם, כן. הדבקות הזאת היא באה מהגבורה, זה יותר חזק מכל דבר אחר, זאת אומרת זה נותן כוח לכל דבר, גם להתמודד עם, עם כל דבר בחוץ שיבוא אחרי זה. זה מתחבר לזה בדיוק. יפה. אמרנו. עכשיו אנחנו באות י' א', האות האחרונה, ככה. וזוהי הוראה לעבודה בפועל. עכשיו, כמו שאתם מכירים, בכל השיחות של הרבי, יש הוראה בפועל בסופו של דבר. מה עושים עם הסיפור הזה? למרות שישראל הם בני יעקב, אין הכוונה שעליהם להסתפק בעבודה של יושב אוהלים. ואמרו חז"ל, כל האומר, אין לי אלא תורה אפילו, וכו' וכו', הרבי לא אומר דברים שליליים. אלא עליהם לעבוד גם בעבודה מסוג של איש שדה, כי גם העבודה זו נמסרה ליעקב, כן, בסופו של דבר... להביא את הנוער מגן מאיר. בדיוק, בסופו של דבר הכל ניתן ליעקב, כל הברכות ניתנו ליעקב, למה זה? היה לו את הכוח של התורה מההתחלה, הוא היה דבוק עם יצרק עד הסוף, אבל בסוף הוא היה צריך להתעסק גם כן עם השדה, לצאת לרחוב, לצאת לגייס כספים, לצאת לפתוח בתי חב"ד בכל העולם, לצאת, לא יודע מה, כן, להתמודד עם דברים ששליחים כל העולם מתעסקים איתם, לא תמיד נעימים, לא תמיד קלים, לא תמיד, אבל זה הסיפור. כנרמז בפירוש רש"י, ואלה תולדות יעקב ועשיו האמורים בפרשה, יהודי צריך לדעת שיש צורך בשני התולדות, שני סוגי עבודה, אין עבודת יעקב ואין עבודת עשיו. החס ושלום לא כפי שהיה עשיו בפועל, אלא באופן שבו הם אמורים בפרשה, כפי שעשיו ועבודתו צריכים להיות לפי התורה. וכדי לבצע זאת יש להקדים תחילה את עבודתו של יעקב, איש טעם, יושב אוהלים, כנרמז בפירוש רש"י, הנזכר לאל, שבו הוא הופך את סדר הולדתם ומקדים את יעקב לעשיו. בתחילה צריך, כן, מה הפירוש רש"י שם, אתם מכירים את זה. שהם, כמו שהם הוזרעו, אז בדיוק, מי שראשון נכנס, הוא גם צריך להיות הראשון אחר כך, הוא הבכור כאילו. לכן הוא אומר שלא סתם נמשך לקנות ממנו את הבכורה, למרות שעשיו יצא ראשון, הוא נכנס אחרון, בגלל זה הוא יצא ראשון. אז הוא אומר, הופך את סדר הולדתה, הוא מקדים את יעקב לעשיו, בתחילה צריך להתמסר ללימוד התורה, זה הסדר האמיתי. הוא באופן של איש טעם, ללמוד תורה בתמימות, לא כדי לנסות להקם חס ושלום את הכתוב בתורה, ולהכניס את יצרו חס ושלום לתורה, אלא כדי לחפש את האמת שבתורה. יחד עם זאת יש לדעת שאסור להסתפק בכך. לאחר העבודה שיושב אוהלים צריך לפעול בשדה, ללצות ציד, מענייני העולם, ולהכין להם מהם מטעמים לקדוש ברוך הוא, אבינו שבשמיים. ולמרות שכדי ליישם העבודה הזאת צריך להיות יודע ציד, צריך להתלבש בלבושי העולם, ולדעת במה העולם מתלהב, כאשר משוחחים עם יהודי השרוי, רחמנא ליצלן בשדה, צריך לקרבו ליהדות, אי אפשר לשוחח עמו בלשון הקודש, וסגנון המתאים ליושב אוהלים, כן? תחיל לדבר איתו יידיש, הוא זרוק עליך קרשים. לעומת זה, אתה צריך לדבר איתו, כן, דבר איתו בשפה שלו, יושב איתו, מנגן איתו, מביא לו הופעות, מביא לו חצילים, מביא לו אוכל, מביא לו, זה הסיפור בעצם. אבל הסיפור פה זה כל אחד לעצמו, לדעתי, קודם כל, את אותו עניין. זה לא הסיפור של כל אחד לעצמו, פה הסיפור הוא להתעסק עם העולם הזה, אחרי זה גם עם עצמך. אבל עם עצמך זה סיפור אחר לגמרי. לדעת במה העולם מתלהב, שכאשר משוחחים עם יהודי השרוי רחמנא ליצלן בשדה, וצריך לקרבו ליהדות, אי אפשר לשוחח עמו בלשון הקודש ובלשון המתאים ליושב אוהלים, אלא יש לדבר בשפת המדינה, ותוכן הדברים צריך להיות לבוש המתאים לאיש השדה, ובלשון הרמב״ם יזרז אותו בדברים שהם אהובים אצלו, לקטנות, כן? לקטנות שנב, כאילו, כמה שהוא קטן, אגוזים,
כן, נותן לילד ממתקים, אגוזים, השפה שלו, אתה דבר בשפה שלו, וכשיגדיל, מנהלים יפים, כשישלם בצלו יותר, ממון, יכבדוך. וכל זה מגונה, ואומנם יצטרך למיעוט שכל אדם. זאת אומרת, בסופו של דבר, צריך להתעסק עם העולם לפי הרמה של העולם, ולהשתדל לעלות אחר כך מעלה-מעלה, למרות שבינתיים הוא משוחח על המשיכה לאגוזים וכדומה, הרי משום שהוא עושה זאת בהמשך לעבודתו כיושב אוהלים, הדבר שומר עליו שעבודתו בשדה תהיה לפי צורכי התורה. אלה הם תולדות יצחק האמורים בפרשה. כאשר פועלים בשני סוגי העבודה הנ"ל של תולדות יצחק, זוכים בקרוב לזמן שבו יאמרו ליצחק כי אתה אבינו, גאולה אמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו. מה שאמיר אמר, אבל הוא אמר משהו יפה. שומע? הוא אמר, יעקב, זה בשבילך, חזק מאוד. אמיר אמר משהו יפה, הוא אמר, גם עם עצמך, כשאתה רוצה להתקרב לתורה מצוות, כן? אתה יכול להמיס על עצמך, זה קורה הרבה פעמים. אתה מגיע, אתה מדבר עם עצמך בשפה שלא נכונה לך. אתה מתחיל, שם את עצמך הזאת, יש הרבה סיפורים כאלה. שם את עצמך בישיבה, מפסיק לאכול את הכשרות הזאת, מפסיק לאכול את הכשרות הזאת, סוגר את כל ה... כן? חוסם, חוסם, חוסם. אתה לא עובד עם הגוף שלך, אתה לא מדבר עם הגוף שלך גם כן, עם האיש, איש, איש שדה. כן, איש שדה יודע ציד. יש לך גם איש שדה יודע ציד, אתה צריך לדבר איתו בשפה שלו. אף אחד לא יכול במכה אחת. אתה תתרסק מזה, אתה תיפול מזה. צריך לדבר איתך בשפה שלך. צריך להוציא את עצמך לטיולים, צריך לקנות לעצמך אוכל, כן, באמת. לדעת שאתה יכול להקל קצת פה ולהקל קצת שם בשביל שמתחיל כמו שעם ילד קטן, אתה בהתחלה מדבר איתו על אגוזים ומתקים, ולאט לאט אתה עולה איתו מדרגה למנהלים, לעניינים, עד שאתה יכול בסופו של דבר לשחרר את כל המתנות האלה, ולתת לו, אם היה לו שכל ישר מהתחלה, היית יכול ישר לדבר איתו ברמה הזאת. אז ככה אתה גם חייב לעשות עם עצמך, זה מה שאמיר אמר פה. גם עם עצמך אתה צריך לנהוג בצורה כזאת. אבל זה ככה במאמר מוסגר מתוך הסיפור הזה. תודה רבה. ערב טוב לכולם, לילה טוב, שבת שלום.